קוראים לי דניאל שחר, ויש לי תסמונת טורט. אני מעוות את הפנים לפעמים, קופץ לי הטון לרוב, אבל אני כל כך, כל כך מאושר. פעם רציתי מאוד שיחשבו שאני נורמלי. רציתי לשבת בכיתה ולנבוח, מבלי שידפקו לי מבט, אבל אחר כך יבואו ויגידו לי, הכי חשוב זה שתקבל את מי שאתה. הייתי מסתגר בבית כמו איש מערות. אוכל, מחשב, טלוויזיה ומיטה היו החברים היחידים שלי. כשדיברתי הייתי משפיל מבט כדי לא לראות איך אנשים מתאפקים לא לצחוק עליי. פחדתי ללכת לבית ספר. בגיל 13 הסתתרתי בבית בפחד וניסיתי למצוא סיבות לחיות. עד שיום אחד התורט שלי התגלה כיתרון. עבדתי בבית חולים והיה שם איזשהו ילד שפשוט אהב את הקפיצות בקול שלי. הוא אהב את הנביחות, את הציוצים, את כל הקולות המוזרים שעשיתי. לא הפריע לו שהעיניים שלי קופצות תוך כדי שאנחנו מדברים אחד עם השני. הוא לא הסכים לאף אחד אחר לעבוד איתו. זאת הייתה הפעם הראשונה שאהבתי את הטיקים שלי. הפעם הראשונה שהם החמיאו לי. יאללה. להיות נורמלי זה עניין של נקודת מבט. זה מושג שמשתנה כל הזמן, אבל כדי שנוכל לקבל אחרים שונים מאיתנו, אנחנו קודם כל צריכים להפנים שגם אנחנו נחשבים שונים, ולהבין שזה לא דבר שלילי. כי כן, יכול להיות שאם אותו ילד לא היה מאושפז בבית חולים במצב רפואי מסוים, הוא לא היה מקבל אותי בכזו קלות, אבל הוא הכיר בזה שיש לו שוני. וכבר כילד הוא הבין שאין בזה שום דבר רע. גם היום לא הכל מושלם. כשאני הולך להצגה לפעמים, פתאום קופץ לי הכל, ואנשים ישר מסתכלים עליהם, בטוחים שאני מנסה להפריע. השמעתי טיק בקולנוע, והבחור שישב לפניי הסתכל עליי במבט מוזר כזה. עזרתי אומץ והתקרבתי אליו, מה שלא היה קורה פעם, ואמרתי לו, אחי, הכל בסדר, יש לי טיק, פשוט תתעלם מזה. אז הוא חייך אליי והגיב, הכל בסדר, אני פשוט הייתי בטוח שאתה עומד להקיא. אז יש לי תסמונת טורט, אבל תירגעו, אני לא הולך לקלל. בעצם, אולי כן, אבל רק אם אתם תרגיזו אותי ותקראו לי נורמלי.